Bonjour à tous, je vous propose de revenir sur une interview de Ahmad. Ahmad, il intervient sur cette vidéo-là qui est apparue sur la chaîne. C'est la première vidéo qu'on a postée. Si vous ne l'avez pas vue, vous pouvez le voir. Et donc on répond ici à une question de savoir est-ce qu'il y a un apartheid en Israël. Alors vous allez voir que je ne lui pose pas la question directement parce que si je vais voir quelqu'un pour dire est-ce qu'il y a un apartheid en Israël, il va savoir où est-ce que je vais en venir et puis il va commencer à faire de la politique. Et moi, je ne veux pas avoir des réponses politiques, je veux avoir des réponses de faits sociologiques, savoir comment est-ce que tu vis en Israël. Et puis de là, nous, on va faire après l'analyse comparative pour savoir si, oui ou non, il y a un apartheid en Israël. Donc, je vais vous lancer cette vidéo tout de suite. Pensez à vous abonner, pensez à partager, commentaire, la petite cloche, et puis comme ça, je vais pouvoir aussi vous envoyer d'autres contenus. Je vais aussi partir interviewer des colons, des vrais, des purs, des durs que je connais pas, et j'espère qu'ils vont me répondre que oui. Pour l'instant, j'ai des contacts et j'en trouverai. Ça, c'est pas un problème. שלום, איך קוראים לך? אחמד. אחמד, רציתי לשאול אותך, איזה עבודה אתה עושה פה ברמי לוי? אני קובאי. קופאי? כן. ערבי או אתה... מוסלם. מוסלם. ערבי. רציתי לשאול אותך, אם היית רוצה לעשות איזה עבודה אחרת, שכאילו אסור לך לעשות בגלל שאתה ערבי. לא, אין לי את זה. אני גאה בעבודה שלי. וראית אנשים, הרבה ערבים שעובדים בבית מרקחת ורופאים בדברים כאלה, איך אתה מסביר את זה שהרבה עושים את זה בארץ? שזה בוא נגיד משהו טוב, בוא נגיד לחברה הערבית, שהם עובדים בוא נגיד גם בנאים, הנדסאים, עורכי דין, בבתי חולים, כל מיני, כל הכבוד להם, גם בסומרים, גם אצל רמי לוי. כל הכבוד, זה כל אחד בתחום שלו, מה שלמד, הוא יכול לעבוד. אחמד, לפי מה שאתה רואה, המדינה עוזרת להם להגיע לעבודות האלה, כאילו? יש להם עבודה, עזרה מהמדינה כלשהי? עזרה מהמדינה, אנחנו עדיין לא מקבלים שום דבר. זאת אומרת, אבל יש זכות אוניברסיטה לדוגמה? לא, לא, אין את זה. לא, אבל מי שלדוגמה רופא, אז הוא עשה אוניברסיטה? בטח, איך הוא הגיע למצב הזה? הוא למד הרבה שנים. והמדינה עוזרת לו להגיע לזה? וואלה, אין לי מושג בזה. הוא צריך בוא נגיד, מה שבוא נגיד נתן מהרצון שלו, מה שנתן, יעני כל השנים, בטח הוא צריך לקבל. רציתי לשאול אותך בבוקר, כשאתה מגיע לעבודה, אתה יוצא מהכפר? כן. ואתה צריך לעבור איזה צ'ק פוינט? צריך לעבור, כן, מחסומים, וזה הרבה בעייתי זה. זה לוקח לנו הרבה זמן, חיבוס ומה חיבוס, ומאיפה אתם, ולאן אתם הולכים, וזה יום יום. אם אנחנו הולכים הביתה, אנחנו באים לעבודה, זה אותו דבר. זה מאוד מאוד מפריע. כל בוקר אתה מפסיד זמן עם זה? יום אנחנו מפסידים בזה, יום, הרבה זמן. באיזה שעה אתה יוצא מהבית בערך? אנחנו משעה 6:30. אז אני צריך לקום מוקדם, להיות בדרך, וזה, להיות ערנים. אתה במסע ואתה מגיע לפה באיזה שעה בערך? בוא נגיד, אנחנו עולים בהסעה מ6:30, מגיעים בערך לפה 7:45, 7:50, מירושלים. ייקח הרבה זמן עד שנגיע. הבנתי. אז פה בעבודה יום אתה עובד עם הרבה ישראלים, יהודים, חרדים. לא מעניין אותי מה זה העדה שלו, העיקר שאנחנו נהיה, בוא נגיד, כמו אחים בו. ופה זה מה שאתה מרגיש? הרבה שנים, הרבה שעות אנחנו עובדים ביחד, אז זה צריך להיות משפחה. וכשאתה אפילו עם שוטרים, חיילים וזה, כולם מכבדים אותך כמו שצריך? כולם מכבדים אחד את השני, אין שום בעיות, אין שום שנאה. משכורת? נראה לך שאתה מקבל כמו... לא מתלוננים. ברוך השם. אבל אתה מקבל כמו ישראלי יהודי? כן, כן. רגיל, תעודה כחולה, אנחנו רגילים. אוקיי. כן. תודה רבה. תודה לך. Voilà, j'espère que cette vidéo vous a plu. Ahmad, en tout cas, il a joué le jeu, donc je l'en remercie. Je ferai d'autres interviews avec des Arabes palestiniens. J'ai ici une promesse, entre guillemets, de cette dame-là qui va nous faire une interview. Elle parle un petit peu français, je ne la connais pas du tout, mais j'ai compris qu'elle parlait un petit peu français. Et donc voilà, bientôt on va faire cette interview. Je vais aussi faire une interview de colons. Donc vous pouvez aussi laisser vos questions sur la question des colons. J'espère que j'ai pour l'instant quelques contacts et j'espère qu'ils vont donner suite. Et puis j'ai d'autres idées aussi, je vais aussi vous donner du contenu intéressant pour mieux connaître Israël et qu'on puisse passer à autre chose que des jugements bêtes et qu'on puisse savoir vraiment ce qui se passe, puisque c'est ça qui vous intéresse aujourd'hui en Europe. Et ben on va essayer de vous donner les informations pour que vous puissiez juger tout seul comme des grands sans être influencé par Pierre-Paul Jacques et des gens qui ont simplement intérêt à vendre des livres pour s'en mettre plein les fouilles. Voilà, bonne journée à vous, au revoir.